היי בנות, מה אתן עושות? אנחנו רואים בטלפון. רוצות להשתתף באתגר שמישהו מצליח בו זוכה במתנה שווה? ברור שכן. אז אני עכשיו אתן לכם מעדן, שאם תצליחו לאכול אותו תוך חצי דקה, מי שיצליח דקה. יזכה. דקה? כן. טוב. מוכנות? שי שם שעון? כן. צאו לדרך. מגעיל. בואו נראה מה המצב. 10 שניות, קדימה. אבל